זה לא ירדנית, זה הירדן. ירדנית זה אתר טבילה למשיחים ונוצרים. אתה יודע שאני הייתי קורא כל הזמן בכלל לנקודת מפגש הזאת של הכנרת והירדן, אני הייתי קורא לזה ירדן. איך קוראים לנקודה הזאת? שפך הירדן? שפך הירדן? אתה יודע מה אני מתכוון? איזה? החוף שלפני תחנת משטרה. שיש לך מצד אחד הירדן, מצד שני כנרת. זה אתר קמפינג.